זנות זה באמת נורא, אבל זה שם, זה רחוק, זה בכלל לא נוגע אליי. כי מה שקורה בתחנה המרכזית בחושך נשאר בתחנה המרכזית בחושך, נכון? אז זהו שלא. כשמדברים על נשים בזנות, להרבה אנשים אין חמלה, אבל עזבו את זה. היום בכלל לא נדבר על חמלה, בואו נדבר על משהו שאכפת לנו ממנו הרבה יותר. בואו נדבר על כסף. תופעת הזנות היא רחבה ומדיגה הרבה יותר ממה שרובנו נוטים לחשוב, והיא ממש לא נשארת בסמטאות חשוכות, אלא מגיעה עד לכיס הפרטי של כל אחת ואחד מאיתנו. על פי סקר משרד הרווחה ישנן כ-12,000 נשים בזנות בישראל. 62% מהן אימהות, כן כן, ממש כמו אימא שלכם. ל-81% מהאימהות בזנות יש ילדים וילדות קטינים. עכשיו בואו נחשב כמה עולה לקופת המדינה התחביב המכוער הזה של אינוס נשים בתשלום שנקרא זנאות. עיתון דה מרקר פרסם מחקר לפיו ישנם 12,000 ילדים וילדות שנשים שורדות זנות בישראל. על פי המחקר, 8% מהם נשלחים לפנימיות, 13% מהם נשלחים למשפחות אומנה, 25% מהם נשלחים לאימוץ. עלות המסגרות הללו מסתכמות בעשרות רבות של מיליוני שקלים בשנה, היוצאים כולם מקופת המדינה. וזה עוד לא הכל. נשים בזנות נוטות לחלות יותר, הן פגיעות יותר, מטופלות פחות. העלות של הטיפול הרפואי בהן מוערכת ב7 מיליון שקלים בשנה, שיוצאים גם הם מהכיס שלנו. ועוד לא דיברנו על כך שהילדים הלא מטופלים שלהן מרחיבים את השוליים החברתיים אליהם הם נולדו, כולל את מעגלי הפשיעה. גם זה מצריך תקציבי רווחה ואכיפה ושיקום הנמדים בעשרות מיליוני שקלים. ומה עם עלויות השיקום והליווי והתמיכה ששורדות הזנות זקוקות להן לאורך כל החיים, שהרי רובן לא יצאו ממעגל הזנות ולא ייכנסו למעגל העבודה? מסיכום כל המספרים הללו עולה כי מה שקורה בסמטאות החשוכות עולה למדינה כ-330 מיליון שקלים בשנה. וכשאני אומרת למדינה, אני מתכוונת אלינו. וזה לא רק הכסף. הזנאים מגיעים מכל שכבות האוכלוסייה. אלה גברים שמסתובבים בקרבנו. כן, כן, גם השכן ממול. עכשיו, מחקרים מראים כי בסביבה בהזנות נפוצה, נפוצות גם הטרדות מיניות, תקיפות מיניות, וכך מגיעות השפעות הזנות המזיקות גם למקום העבודה שלך, לבית הספר של הילדה שלך, למכולת השכונתית. אז הדבר הזה שקורה בתחנה המרכזית בחושך, נשאר בתחנה המרכזית בחושך? ממש לא. הוא נוגע בכולנו, ואנחנו גם השותפים העיקריים במימון שלו. עובדה.